שלמה המלך והדבורה, מאת אוריאל אופק. יום אחד יצא המלך שלמה, החכם מכל אדם, לטייל בגן הארמון. טייל המלך בין העצים המלבלבים, בין הפרחים הפורחים, וכאשר עייף שכב לנוח מתחת לעץ ענף. אט אט נעצמו עיניו של המלך והוא נרדם. בעודו שומרי ראשו עומדים דום מימונו ומשמאלו. עוד המלך ישן, והנה דבורה קטנה קרבה אליו. מפרח אל פרח חופפה הדבורה חרוצה, וכאשר ראתה את אף המלך חשבה, בוודאי פרח הוא. ירדה דבורה על אפו של שלמה אוי, עקצה אותו. אבוי, זעק שלמה המלך בכאב, והתעורר משנתו. מישש שלמה את אפו הכואב בידו, והנה, הוא התנפח והתאדם, עד כי נראה כתפוח בשל. מי הוא החצוף אשר העז לעשות זאת? קרא המלך בכעס ובכאב. ודאי דבורה היא, ענה שומר ראשו. הביאו אותה מיד אליי, ציווה המלך, והעניש אותה. מהרו שומרי המלך ורדפו אחרי הדבורה, צדו אותה ברשת והביאוה לפני המלך. אוי לך, דבורה חצופה, קרא שלמה בכעס, בעוד ידו ממששת את אפו הנפוח כתפוח. כיצד העזת לעולל, למלכך את הדבר הזה? סלח נא לי, אדוני ומלכי, ביקשה הדבורה הנפחדת. לא בכוונה עשיתי את הדבר הזה. דבורנית טיפשונית אני, ועדיין לא למדתי להבחין בין פרח ובין אף. מה גם שהפו של המלך נפלא ואדמוני כשושנה. שלח נא אותי לחופשי, ואני מבטיחה לך יום יבוא ואשלם לך טובה תחת טובה. שמע המלך את מילים אלה ופרץ בצחוק רם. אוי, חככה. אוי, חצופה, האם את תשיבי למלך טובה תחת טובה? ופיתוסי מכאן מיד. פן חישקל פרסה דבורה כנפיה והופפה בחזרה אל הכברת, לספר לחברותיה כל אשר קרה לה. לא עברו ימים רבים ומאורע גדול התרחש בירושלים. מלכת שבא הגיעה מארצה הרחוקה לבקר את שלמה המלך ולנסות בחידות. שיירה גדולה הגיעה עם מלכה והיא עמוסה מתנות לרוב, והמלכה יפה והחכמה שאלה את שלמה חידות רבות, והוא ענה על כולן כי היה המלך החכם מכל אדם. לבסוף הציגה מלכת שבא לפני שלמה חידה אחרונה. שורה ארוכה של נערים ונערות ניצבה לפני המלך, ובידי כל אחד ואחת פרח ססגוני יפה להפליא. פנתה המלכה אל שלמה ואמרה לו, ראיין המלכי את הפרחים הללו, כולם מעשה ידי אדם הם, ורק פרח אחד ויחיד בתוכם אמיתי, הוא נכתב בגן הארמון. הבט נא בהם, האם תדע להכיר איזה פרח הוא אמיתי? רגע ארוך הביט המלך בפרחים ולא ידע לפתור חידה זו, כי היו הפרחים דומים להפליא זה לזה ונראו כמו חיים. והנה, ברגע שביקש לומר, לא ידע, קלטה אוזנו, ופתאום זמזום דק מן הדק. שלח המלך עיניו לאות כיוון וגילה דבורה קטנה, מעופפת ומתקרבת על הפרחים, כה קטנה ושקופה איתה, עד כי איש לא ראה אותה מלבד המלך. עופפה הדבורה וירדה על אחד הפרחים שאחזה אחת הנערות. חייך המלך, הראה בידו את אותו הפרח ואמר, הנה זהו פרח אמיתי. אכן, אמרה מלכת שבא, חכם אתה שלמה מכל אדם. ולאחר שיצא מלכת שבא מן הארמון, הודה המלך שלמה לדבורה הקטנה ואמר לה, אכן צדקת, גם את, דבורה קטנטנה, יכולה להשיב טובה למלך גדול. ובלילה ההוא כתב שלמה פתגם חוכמה חדש, ובספרו משלי שלמה. בז הדבר יכבה לו, כלומר אל תבוז לדבר פעוט, כי יום יבוא ותצטרך לו.